ממליצה לראות סרטון הזה עד הסוף כדי להשתתף בהגרלה מיוחדת. הינג'לס, אני לנה אינג'לוויל. אני בתור יוטיובר, אומן, מוזיקאי, תמיד חושבת על זה שאני צריכה להיות קצת יותר ממותגת. התחלתי לחשוב איך אני יכולה להיות יותר ממותגת, מה אני יכולה לעשות, ומצאתי אתר מושלם. אז אתר הזה נקרא You Design, וזה מקום שאפשר למתק שם הכל. אתה רוצה כיס לטלפון? אתה רוצה איירפודס עם תמונת חתולה? אתה רוצה ארנק? תעודת זהות עם תמונה של בעלך? אז לא חיכיתי יותר מדי, והצבתי טלפון משלי. אנחנו הולכים לעשות דבר ממש ממש מגניב. כמו שאתם יכולים לראות על כיסוי טלפון שלי, הוא לא משהו, סבבה. אז זה הזמן להחליף אותו למשהו חדש, מגניב ואינג'ל וילי. אוקיי, בשביל זה צריך להגיע לאתר U-Design או למצוא אותם בפייסבוק, אם זה יותר נוח לכם. אני צריכה כיסוי לטלפון, זה מה שאני בוחרת. S9 פלוס. הנה, יש לנו פה שחור, ורוד ולבן. אז בוחרים שחור, לוחצים על התאמה אישית. הנה הטלפון שלנו. יש לי חתימה שלי, שאפשר לשים לפה. ויש לי דמותה שלי. זה מה שאני רוצה לשים. זה נראה לי אמור. זה נראה לי בדיוק מה שאני רוצה. אז כן, עכשיו קיבלנו את המוצר, אני אעשה סקירה קצרה, כמה שאפשר לעשות לקייס של טלפון. זה מאוד חמוד ומאוד יפה. אני אישית ממש אוהבת את זה. ווואו! זה נראה יפה, זה נראה בטיחותי, וזה נראה מושלם. כשראיתי תמונות, לא ידעתי שקייס כזה קשיח, שזה טוב. אז כן, ממש מרגישים שהקייס איכותי. לגבי הפרינט, אתם מעבירים את האצבע, הכל חוץ מהמדבקה, אני אקרא לזה ככה, חלק. במדבקה ממש מרגישים את ההדפסה. הפרינט כאילו טיפה, ממש טיפונת, יוצא מהטלפון. וואו. אני עכשיו הולכת להראות את זה לכל החברים שלי. אז כן, כן. יש לכם שתי אפשרויות הכי מגניבות עד 30 לנובמבר 2020. אתם בעצם נכנסים לאתר ויש לכם כבר 10% הנחה בגלל שופינג אייל. אפשרות השנייה, הגרלה שאנחנו עושים ביחד עם U-Design. תיכנסו לפרופיל אינסטגרם שלי, תמצאו תמונה הזאת, תירשמו על עמוד אינסטגרם שלי אם אתם עדיין לא רשומים, ולמה אם כן? תירשמו לעמוד U-Design 5, תעשו לייק לתמונה הזאת ותשאירו כל תגובה שאתם רוצים, עדיף בעברית. ב-30 לנובמבר אני אבחר בן אדם אחד, רנדומלי עם תוכנה ספציפית, ואתם תראו את כל התוצאות בסטוריס שלי. וזה הסרטון, יש לכם עכשיו יותר אופציות לזהות אותי ברחוב. חוץ מהפרצוף שלי יש לכם טלפון, אז תשתמשו בזה. נתראה בסרטון הבא. ביי.